זה וזה. זה וזה. זה וזה. עם דולה פרנקל ובראל פנדארי. פודקאסט לאנשים. שעושים גם מזה. וגם מזה. טוב, אז... מה, זה התחיל כאילו? מה, באמת? עכשיו כאילו זה... התחיל, התחיל. זה ממש עכשיו כבר. איזה פרק אנחנו דולה פרנקל? לא. פרק 18. בדקתי לפני איזה חישוב. חי. חי. חי פרקים, אתה באת לחי פרקים. וואי. אז פה איתנו דולה פרנקל. תודה, כאן בר על פנדארי גם, לא? כן, לא, כאילו. הצגתי אותך, עשינו זה, והאורח שלנו פה להיום. יואו, איזה כיף, אנחנו חיכינו 18 פרקים, לארח את אלון, פאקינג פרץ. וואי וואי, איזה כיף. מה קורה? בתעודת זהות זה פאקינג פרץ? לא, לא. יש לי, מכיר את האלה? יש לי בתעודת זהות שרשום פרץ עם T ו-Z, ויש כאלה שרשום רק עם Z. פרץ. אני שזה עניין חשוב, אבל סתם רציתי להזכיר את זה. אז אתה פרץ או שאתה פרץ? אני לא יודע. אני לא יודע, אני עוד מגלה. מעולה, מה קורה? טוב, איזה כיף שאתה פה. אשכרה, מהפרק הראשון, רצינו לארח אותך פה, איזה כיף שזה קורה. כן, באמת מהפרק הראשון. אז רגע, תראה, אני, קשה לי לעשות את ההצגה אליך, כי אני מכיר אותך כל כך הרבה שנים, ואתה באמת אחד מהחברים הכי טובים שלי, אז אני כאילו, אני אתן לך את הכבוד. יופי. הוא אלון פרץ, בטייטל שלך, איך אתה תציג את עצמך, כדי ש... פתח תקוואי, מוזיקאי, מפי, קוטב, מלחין, שחקן פיפא, שחקן פיפא מעולה, נכון, בשעות הפנאי שהם לא פנאי, כי עכשיו אתה גם, כי עכשיו אני גם בטייטל של אבא, וזהו, שנה אבאלה שעברתי. מכל הבחינות ובאתי לפה לחגוג איתכם יום הולדת 31. היי ואחת היום יום הולדת היום יום הולדת היום נכון תמיד, זה נגמר ב... כן היינו צריכים להכין את ה... מכיר את האלה זה לא השלב של העוגה משהו חכה זה ייכנס אין תקציב בפודקאסט הזה אבל אז למי שלא מכיר ומי שלא הבין דובר באלון פרץ שהוא באמת. אם הדלקתם רדיו לאחרונה, או במקרה עברתם ביוטיוב, לא יודע מה, כנראה שמעתם דברים שלו. נכון. אולי. אולי. כן, מורידים. לא. תן, תביאו אותו קצת עם דרופינג. זה הזמן לדעתי. ניים דרופינג, יאללה, טוב, נעשה ככה. פאר טאסי, יש לנו ליאור נרקיס, יש לנו דודו אהרון, יש לנו... עידן יניב. עידן יניב אברהם טל, יש לנו... אייל גולן, אייל גולן, אייל גולן, אייל בן זקן, אה, נתן גושן, נכון, נכון, נכון. אה, שמות איתי לוי, נוי פדלון. אגר יפת. אגר יפת. אה... אה, אה, בואנה, אפשר אז להגיד גם אה, חנן בן ארי, כאילו בעקיפין? כי הוא שר שיר שלך בעצם, באשכרה. תראה, השיר לא שלי, ההפקה שלי, זה משהו סדר, אחר, סדר, אבל עדיין, סדר, כן. סדר, נגע, ב, נגע. בעקיפין הייתי משחק איתו בפיפא בינתיים. יפה, נו, גם אחי. ו? ו? ו מה? דולה פרנקל. דולה פרנקל ובר ובראל פנדרי. נכון, אחי. אנחנו יש פה... נכון. אנחנו יש פה... אתם בניים דרופינג. זה שייה. חיכית לסוף. הוא חיכה לסוף, אחי. זה כאילו השם הכי... לזרוק את המיקרופון. לא, האמת שאני רציתי להוסיף עוד שם אחרי זה, אבל אני לא אוסיף אותו, כי הוא כבר ירגיש פחות טוב עכשיו. אה... מה? איזה שם? עכשיו אי אפשר להשכח... לא, לא, עכשיו לא צריך. עכשיו זה כבר... טוב, הבנתי. הבנתי, נראה לי. לא צריך. הבנתי, נראה לי. נראה לי שהבנתי. טוב, ספר לנו מה זה אומר בעצם להיות מפיק מוזיקלי. מפיק מוזיקלי זה מחולק לשניים בעיניי. זה גם להיות אחראי על החלק האומנותי, מן הסתם, וזה גם להיות פסיכולוג. פסיכולוג? שילוב. וואנה, מעניין, גם אמר לנו את זה ליאור אברמוב. נכון. טוב, הם גם חברים. כן. אתם פסיכולוגים. אולי הם החליפו תשובות גם. אגב, אגב, לליאור אברמוב יש באולפן כוס שרשום על ליאור אברמוב, אבל הוא לא שם לב עד היום שהא' מחוקה וזה רשום כמו ליאור גבר מוב. אז ליאור, תדעת שאני אשמח לציין את זה בפודקאסט. אז הנה, זה מצוין. יופי. אז מי שבא לאולפן של ליאור אברמוב שיראה שיש שם כוס כזאתי. ליאור גבר מוב. לפני שקטעתי אותך אמרת בעצם מפיק מוזיקלי שזה סוג של פסיכולוג. נכון. למה פסיכולוג? כי בסוף כשאתה... בוא אני לא אגש לסוף, בוא נתחיל עם ההתחלה. ההתחלה היא שאתה צריך להבין קודם כל מה האומן רוצה להביא ומה הוא רוצה להגיד. עכשיו, בשביל להבין מה האומן רוצה להגיד, אתה צריך להכיר בכלל סיפורים ורקע של דברים שהוא עבר בחיים או שהוא עובר ברגע הנוכחי. אני לא מכיר כל אחד באופן אישי, אלא אם כן זה חבר כמו דולב עכשיו, שאני יודע ומכיר פחות או יותר את היום יום שלו, ואומר, אוקיי, אני יודע א', ב', ג', ד', אז אני יודע שגם המוזיקה תהיה ככה בעקבות. אבל... <coughs> אם אני לא מכיר את הבן אדם, אני צריך לשבת ולשמוע אותו, שופך את הלב שלו ואומר דברים שהוא עבר בזוגיות, במשפחה. לכתוב מתוך הדבר הזה ביחד, איזה משהו שיש לו איזה שורש אמיתי. או ליצור ביחד איתו, או שאני בעצם לוקח את היצירה שכבר הוא עשה, ובעצם בהפקה מנסה להביא אלמנטים שיותר דומים לחיים שלו, באופן מוזיקלי. אם זה מישהו שהוא... בוא נגדיר את זה ככה, אם זה סיפור שהוא נורא מלנכולי, אז מראש כל המוזיקה תהיה נורא מלנכולית, וכן הלאה למשהו אחר. אז המטרה שלי זה להבין קודם כל טוב יותר מול מי אני יושב. ואני בעיקר יושב באולפן, מי שיודע זה 12-13 שעות כל יום, זה אין לי גב גם עכשיו. אני ממשיך לשבת גם פה. הייתי שמח אם השידור יהיה בעמידה. אתה רוצה בעמידה, קדימה. אפשר לנסות פה להעמיד את כל העמדה. יהיה חתוך כזה בכל הוידאוים. הבטן תדבר כזה. אגן, יראו אגן אחי, אגן מדבר וזה לא מפרץ. אגן מדבר, יפה. וזהו, זה נורא נורא להכיר את הבן אדם, ובסוף לנסות לתרגם את השיר הזה ואת ההפקה למקור שממנו הכל התחיל. לנסות לתרגם את זה למשהו אומנותי מאוד מאוד חזק. עכשיו, יש לי שני תפקידים, אחד זה או לרגש, או להקפיץ. כאילו, אין לי יותר מדי איפה לשחק עם זה. Mm -hmm. כן, אתה רואה את זה כאילו ככה, שניים, או זה או זה? כן, כי מ... רוב, ה... רוב הפידבקים מהקהל בסוף היום, של כלפי אומנים, לא, לא כלפיי, כאילו, כמפיק או כן. כיוצר, הם לרוב כלפי אומנים. בוא נגיד 80% כלפי האומנים, 20% כלפי יוצרים והמפיקים. Mm -hmm. למרות שלאט לאט זה מתחיל לעלות עם, עם הזמן. לעומת שנים קודמות. אנחנו בעידן המפיקים דווקא. ממש, זהו, כן. זה ממש המיקום של המפיקים, הוא נהיה... גם, אתה לא באמת במפיקים, אתה באמת בלב, זהו, אני מסתכל לחשוב חבר'ה בארץ שעושים את זה, זה יותר ג'ורדי כזה. שאתה זהו, גם כותב, אתה גם עושה אתה את זה. ג'ורדי הטייטל שלו הוא ממש מפיק. ג'ורדי הוא ממש מפיק, הוא מתעסק בכל הדברים שהם נורא נורא נורא. <פופ> למרות שהוא, נורא, גם, נורא נורא שהוא גם כותב, הוא שותף גם בכתיבה ובדברים האלה, אני נכון, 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 נכון. אבל אני חושב שכאילו הטייטל שלו מראש כן, היה איזה שהוא בא כמפיק, הוא אף ואתה... פעם לא בא כטייטל של יוצר. נכון. אז... <מסח> זה התחיל הפוך, אתה התחלת... אני התחלתי כיוצר. כאילו, אני התחלתי יותר כמלחין קצת, עם הזמן גם התחלתי לכתוב, שילבתי את שניהם, ואז הפקתי. כאילו, מה, <מסח> אף לא יכול להפיק את זה כמוני, אז יאללה. זה לא שאף אחד לא יכול להפיק את זה כמוני, זה פשוט שכאילו, אני מכיר את השיר הבן אדם האחר שיקח את זה, ייקח את זה למקום שהוא רוצה לקחת את זה, אבל זה לא מה שאני מכיר מהשיר. Mm -hmm. אז המטרה שלי זה להביא את השיר למקום הכי טוב מבחינתי, כי בסוף היצירה היא שלי. כל אומן שיוצר משהו שהוא שלו, יעדיף שהבית יהיה הוא, ולא מישהו אחר. אלא אם כן מישהו אחר, זה מישהו שיש לו היכרות מאוד טובה איתו. כן. ואז הוא יודע שהוא נכון, יכול לסמוך עליו, נכון. שזה הבית. וזה הרבה גם במערכת היחסים, עד שבונים את זה, זה לוקח זמן. כל המוזיקה בכלל מורכבת מכימיה. כאילו, 80% מההצלחות של שירים בעולם זה מכימיה של אנשים שיושבים בחדר, והיא באמת כימיה טובה. וקרה לך, נגיד, שהלכה עבודה עם מישהו שהייתה כימיה פחות טובה? אה... ועבדתי, בכל זאת נגיד, או ש... לא. נראה לי זה נורא קשה, אתה באותה... קשה לזייף את זה, נראה לי. זהו, זה מה שאני חושב. לא, לי אישית לא קרה. רוב הדברים שעשיתי שהיו בכימיה טובה, הם הצליחו טוב, ודברים שפחות בכימיה, פשוט לא יצאו החוצה. הבנתי. לרוב. כן. הגיוני גם. כאילו היה לי סיפור אחד, נגיד שבאתי out of nowhere ויצרתי שיר עם גיל ויין, שנקרא בעולם הזה, לנתן גושן, שפשוט לא הכרתי את גיל באופן אישי והוא לא הכיר אותי, ו... ועל הסשן הראשון, שישבנו שלוש שעות סך הכל אצלו באולפן בתל אביב, כתבנו את בעולם הזה, ואני והוא לא ידענו שום דבר אחד על השני, כלום. חוץ מזה שאני יוצר, תכירו, הוא יוצר, תתקשו, הוא, מפיר, יאללה, הוא כאילו <laughs> שמעו כמה דברים <laughs> ו... <laughs> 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 כאילו, <laughs> סבבה, <laughs> יופי, איזה מגניב, אחי, בוא נשב. כלום, כלום. פשוט לא, גם לא, גם לא, פתח, לא פתחנו שום שיחות, להבדיל <laughs> מסשנים אחרים. <laughs> כאילו, זה פשוט יצא. אז נגיד, זו דוגמה למשהו שכאילו זה כן איכשהו... זה כאילו כימיה מטורפת פשוט, בלי להקים... זה להקיד כאילו כימיה יקנום. בשתיקה, כן, זה התחושה. בשתיקה, כן, אבל אני חושב שגם כי, כי שניכם כבר הגעתם באיזשהו מקום uh, מוכוונים לזה, כי, כי גם הוא שמע, אני מניח, דברים שלך, אתה בטח שמעת גם דברים שלו, ידעתם כן, שאתם הולכים כאילו... לכתוב, כאילו, זאת הייתה המטרה, ידעתם שזה הולך לקרות פה משהו. כן, אבל כאילו, תראה, גם גיל עושה הרבה עשר שנים עם אנשים אחרים, גם אני עושה עשר שנים עם אנשים אחרים, פשוט זה לא קורה ככה זהו, אני, אני אומר, דווקא ברור, בגלל... ברור, תמן, לכתוב זה הדבר הכי קשה, עומס. נראה לי להפיק ביחד זה יותר קל מה שתכתוב ביחד. כן, אבל דווקא בגלל <עוד> העומס, אני אומר, דווקא בגלל זה, כאילו באתם עוד יותר כאילו אולי מוכוונים, אתה יודע, לעשות פה משהו, להפיק מזה משהו. עוד פעם, זה ביטחון גם שמקבלים <אח> אחרי הרבה סשנים, אני מניח. אני חושב שכל מוזיקאי כשהוא בא לסשן ראשון עם מוזיקאי אחר, הוא תמיד מנסה לוקח את עצמו יותר. נכון, נכון. כאילו, או שזה קורה, או שזה לא קורה, זה לא תלוי בנו באמת. נכון. אבל עצם זה שניסה להוכיח את עצמך יותר מול הבן אדם, לפעמים זה מוציא אקסטרה שאתה לא מכיר גם בעצמך. כן. אז כאילו, היה לי את האקסטרה שלי, והיה לו את האקסטרה שלו, וביחד זה כאילו, זכינו בהגרלה, מה שנקרא. מטורף. וזה עובד עד היום, השיר. וזה עובד עד היום, בזכות העתיק גם בטח. וכל מיני קאברים שכאילו עשו והתפוצצו, ופשוט השיר הזה קורא, גם השיר הזה לקח, לקח לו הרבה זמן לקרות. Mm -hmm. כאילו, הוא לא היה לה וישר נהיה ורלי, לו... כאילו... זה לקח לא. כזמן. לקח ארבעה חודשים עד שהוא התפוצץ. כן. כן. ואיפה זה התפוצץ בהתחלה? בטיקטוק? אה, בטיקטוק, מקאבר קאברים. של זמרת. וואי, איזה, איזה מטורף זה, אה? כן. אתה לא יודע מאיפה זה יבוא לך. לא, אנחנו... יש פתאום שירים שאתה שומע אותם בספד-אפ כזה, נגיד על איזה משהו, ופתאום זה מתפוצץ אחרי שנה. ממש. לא, <כיר> אנחנו, נו. האמת, אני וגיל דיברנו על זה, ואמרנו כאילו שאנחנו, כאילו, מרגיש לנו מוזר ששיר, כאילו, גם שיר טוב, וגם שיר על נתן, שהוא זמר חזק מאוד ומוכר, uh, ויש לו קהל גדול, איך זה לא קורה? כאילו, בתחושה שלנו זה שיר שצריך להיות שיר של מיליון והלאה. כאילו, אין mm -hmm. דבר כזה פחות מזה. וכנראה שהיה צריך את הזמן שלו בשטח. גם זה קורה, יש שירים שלוקח להם חודש להתפוצץ, ויש שירים שצריכים הרבה יותר זמן. זה משהו שבדרך כלל אתה מרגיש כבר כאילו תוך כדי עבודה על שיר, אתה יודע להצביע, עוד פעם, ברור שזה לא 100%, אבל אתה יודע להצביע ולהגיד וואלה, זה הולך להתפוצץ, ויש שירים שבטח אתה מרגיש שיקח להם קצת זמן. אה, אתה אף פעם לא יודע, קודם כל, כל מה שאנחנו מתעסקים במוזיקה זה לשלוח מבחינתי כרטיס גירוד. כאילו, ככה אני מסתכל על זה, אם תפסתי, תפסתי, לא תפסתי, לא תפסתי. כן, יש תחושה באולפן עם האנשים שאתה יושב, אתם אומרים, וואלה, זה כיף, זה שיר טוב, זה שיר מעולה, אנחנו אוהבים את זה. אם כולם מסכימים על זה באולפן, סימן שכנראה כן יש, יש משהו בומש. בזה. אבל יש אלי... פה משהו. יש לך הרבה משתנים נוספים. נכון, בדיוק, כן. Yeah, בטח. יש מלא משתנים. לא, חלק... גם החסרים זה, הסשנים שאתה יוצא בעננים, שומע את השירים למחרת, פתאום זה קצת נשמע אחרת. <laughs> לא, כאילו אתה גם זה... צריך לקחת בחשבון שאותו אומן, הוא לא מתעסק רק בשיר הזה <laughs> בוזמנית. נכון, נכון. הוא מתעסק נכון. בעוד איזה עשרה, אם לא עשרים. נכון. בעיקר אומנים שהם אומנים מוכרים, מתעסקים בהמון המון שירים בין לבין. כן, יש להם הכוונה למה כנראה יצא, אבל הם אף פעם לא יודעים מה יצא, את הדקה ה-90. וזה אדישי. גם זז, פתאום קמפיין, פתאום זה, פתאום השיר הזה תפס, בטח, זה נורא נורא כן. דינמי. בטח, ופתאום יכול להיות שעכשיו יש תקופה של חגים, אז לא מוציאים עכשיו חודשיים, לא יודע. או שמחליטים שהם שיר שהם יותר מוציאים מחגים. מה אחרי, אחרי בזמן להגיד שקר לך על שיר עד שהוא יצא? מעניין, כאילו מה, שנה, שנתיים אחרי זה לפעמים גם יכול להיות? אני חושב שבעה חודשים, אבל זה היה עם אייל גולן, כי אייל גולן פשוט יש לו כמות חומרים פסיכית. לא, זה גם הגיוני, זה כאילו... אני חושב שזה היה הכי הרבה. יש לי, יש לי עוד זה, זה גם עם זהבה בן מה שהיה. כי זהבה בן... זהבה בן, אה, זהבה בן זה היה ארבעה, חמישה חודשים כמעט. כי זה כבר היה תאריך הוצאה, ואז פתאום עצרו הכל. נכון. אוקיי? ואז אלון לא הבין. אני זוכר, כי היינו mm -hmm. אז עוד בדירה ביחד, למי שלמאזינים, של... אז חלקנו כזאת דירה, אלון די עבד שם, אולפן. זה? כן, זה דירת אולפן. כן, דירת אולפן, אלון עבד שם, ו... ואני גרתי שם, וזה היה גם כזה ביחד, הוא גם גר שם ועבד שם, ואני גם גרתי ועבדתי שם. Mm -hmm. היה שם קסם גדול, ו... cool. ואחד מהשירים באמת שהיו שם זה... אולי בעולם בבין. אחר. אולי בעולם אחר, שכתב נועם חורב. נכון, ואני הלחנתי. והשיר הזה, כאילו, היה אמור לצאת, ואז הוא התעכב מהסיבה שפתאום החליטו שהיא נכנסת נכנס בדיוק, זה בש... בלת"מים של נהיומנים. אבל תשמע, ברגע שזה קורה, בוא נעשה... אבל אז זה תפס בטירוף עם הטראפיק שלה. כן, זה היה שיר של דדן. העונה. כן, זה כן, זה, זה, זה גם היה שיר של העונה, זה גם היה מקום ראשון בכל האשמות, בכל התחנות זה למשך. זה בעצם היה הקאמבק שלה, כאילו... זה ה... היה הקאמבק. אימאלי. קאמבק מטורף, זה שיר שעבר מעל 6 או 7 מיליון, וואו. אם אני חושב נכון. רואים את זה במספרים ביוטיוב, <laughs> בספוטיפיי, באפל, בהכל. כאילו, זה מספרים... אז אם זה לחכות מסיבה טובה, דווקא זה מגנ כאילו, אני מניח שזה עדיף, כי היוצר, אתה רוצה שהשיר שלך יגיע לכמה שיותר. ברור, קודם כל זה הכי מראים לך כיוצר. כאילו, גם בשטח אנשים מסתכלים על זה אחרת, וגם אתה יודע, זה נותן לך איזושהי רוח גבית שאתה אומר, אוקיי, אם השיר הזה יצליח ככה, אני רוצה שגם השיר הבא שלי יצליח ככה, והשיר אחריו, והשיר אחריו, אז אתה כל הזמן, כאילו במלחמה עם עצמך, לנסות להביא משהו יותר טוב. זה נגמר לדעתך מתישהו המחדף הזה? לא, אף פעם. מה פתאום? ואתה מרגיש שיש עורכים? זה... שאתה היום נגד אחרי שהיה לך כבר כמה שירים שתפסו, אתה יודע מה? שוב, <אח> לא מהאחוז, אמרנו כרטיס גירוד, אבל יש לך כבר איזה שטאנט, איזה פלאגין, כמו לצורך העניין, שאתה כבר יודע שאתה תשים את הדברים האלה ומשהו יגיע לאנשהו. לא, אני גם, אני גם כאילו באופן אישי, כשאני בעבודה שלי כמפיק, אני תמיד מתחיל מאפס. אין אצלי פריסטים או דיפולטים של תוכנה שעולים, כאילו מי שלא יודע, בעצם פריסט, זאת אומרת שהתוכנה עולה במצב מסו באיזשהו סאונד נורא ספציפי שחוזר על עצמו. אני תמיד מתחיל מאפס, לא משנה מה. למה? כי מבחינתי אני רוצה לחדש לעצמי, לפני שאני מחדש לאחרים. אם אני לא מחדש לעצמי... אתה לא רוצה לבוא נעול כאילו ואוקיי, אני פה ופה. לא, גם אם אני לא מחדש לעצמי, זה לא מרגש אותי. זה לא כיף לי. כאילו, בא לי כמוזיקה להתרגש כל הזמן. אם אני לא אתרגש מזה, אני לא אעשה מוזיקה טובה, חד משמעית. וואי. רוצה לקחת אותך אחורה רגע, כי אנחנו באמת מכירים הרבה שנים, ושוב, אלון כתב שירים י מה, התקופה הזוהרת שלכם של איך זה נקרא? פרויקט זמני? טוב! וואי, איזה טוב בטריוויה. אז כן, אז אלון ואני גם היינו באותה כיתה, והיינו באותן מגמות, והיינו באותה להקה בתיכון, והיה קטעים וצחוקים וזה, אבל... ותמיד כתב שירים יפים. ואני זוכר באמת באיזושהי תקופה לקראת הצבא, התחיל גם לשלוח, רצה להעביר את זה לאומנים. עכשיו... אני זוכר באמת ההתחלה, שזה היה כזה קצת יותר מסובך. בוא תך. נגיד מור... להעביר uh, לאומנים. אתה זוכר את הרגע שבו זה כזה השתנה, פתאום נפתחו הדלתות? Uh, בדיוק מקודם תחילת השידור התקשר עידן יניב. אז עידן יניב בעצם היה השיר הראשון שיצא לי רשמית עם אומן מוכר לרדיו. Uh, זה שיר שנקרא מי, שכתבתי והלחנתי לו. זה עוד לפני שהייתי מפיק, הייתי רק כותב ומלחין. וזה, אני, אני, תראה, השיר עצמו, הצלחה היא משהו אה, שאפשר להסתכל עליו כל אחד בצורה אחרת. ההצלחה שלו מבחינתי קרתה מהסיבה שאני הצלחתי להביא את עצמי למקום ולעמדה אחרת קצת יותר קדימה. כבר עבדתם עם איזה שם מוכר וזה כבר פתח יותר דלתות אחרי זה, כאילו ברמה הזאת. כן, כאילו זה, תראה, אנשים חושבים שברגע שיוצא שיר עם אמן מוכר, זה פותח דלתות וכל האמנים באים אליך, זה לא עובד ככה. ברור שלא, אחי. לא, אנשים באמת חושבים ככה, אומרים, אוקיי, אז תשירי עם הזמר הזה, אוקיי, אז בטח בא אליך גם זה וזה וזה בגלל זה, זה לא עובד ככ אתה כל יום במלחמה לנסות להביא את, את השיר אפס, הבא. כל יום מתחיל אפס, כמו שאתה אומר. נכון? כל יום אפס, יש הרבה תחרות, כל יש מחשבה טובה. כל יום אפס. זה עלי להיות יוצר. המטרה שלך היא, כשאתה מתרגש יוצא לך משיר עם אומן מוכר, או לא יודע, עם פחות, אבל משהו שקורה ומצליח, <אף> אז המטרה שלך היא, כשאתה מתרגש מזה, לנסות להוציא מההתרגשות משהו יותר טוב. <אף> <אף> כאילו, <אף> זו המלחמה היומיומית, לנסות להביא לעצמך אה, איזשהו אגרוף חדש בבטן. בטח. <אף> <אף> כן, ולא להגיד אוקיי, זה וזה, אני כבר מכיר, וללכת למקומות המוכרים, אלא לפתוח את עצמך. נכון, נכון. אמרת זה וזה, וזה גם השם של הפודקאסט. קטע כזה. ומה שאנחנו מנסים לעשות, אתה יודע למה אתה פה כאילו. משה. בגלל הפודקאסט. יפה מאוד. זה כבר יותר טוב, תקשיב, אנחנו כל אחד מביא את ה... אני חבר'ה שבאים כזה, חברים שלי, אה, בר אמר פשוט לבוא, אה, מצלמים את זה? אה. קובי שאל, נכון? מצלמים? אני פשוט חשבתי באופן טבעי, כמו באולפן, שאני עם אוזניות ומיקרופון, כאילו, אין לי... זה פשוט הפעם שומעים מה שאתה אומר, וזה לא נחתך בה. הפעם זה רץ ככה. אז זה וזה, אנחנו בעצם רוצים לראות או להבין איך אנשים שמתעסקים בכמה תחומים, מצליחים להיות על זה, נקרא לזה. ובאמת בשנה האחרונה, ממש משבת האחרונה, אפילו שחגגתם ליום הולדת, אתה אבא. נכון. יואו, נכון, וזה מטורף, מה, כאילו מה, כמה ימים לפניך כאילו? כן, קיבלת. כן, די, גדול אחי, כן, ממש מתנה למולדת שלושים. אני חוגג איתה עכשיו קידומת, אין לי שלושים ואחת איש ענה, כל אחד כל פעם. מטורף. שזה מדהים. מדהים. Uh, כן, איך? זה נתן לי קודם כל איזושהי פרספקטיבה אחרת, על למה בכלל אני עובד ולמה אני עושה את כל הדברים שאני עושה. כאילו לפני זה חשבתי, אוקיי, אני צריך לעשות XYZ, mm -hmm. מהסיבה שאני צריך לעשות XYZ. היום אני מבין שאת ה-X,Y,Z האלה אני עושה כי אני רוצה שמי שממשיך אותי, יהיה לו טוב בחיים, ומבחינתי היא המטרה, לא אני המטרה. וזה נותן אה, לחץ, או לאו דווקא נותן עוד, עוד יותר איזה דרייב כאילו מטורף כזה? לחץ תמיד יש, והוא מתווסף כשיש ילדים, אז שאף אחד לא ישקר מן הסתם. <laughs> הלחץ עולה פי 200. אבל אתה מרגיש שזה נותן לך כאילו יותר דרייב בעבודה שלך, נגיד, בפרויקטים? נותן... זה נותן יותר דרייב, כי... כי אתה לא מסתכל רק על נושא או שניים. Mm -hmm. כאילו, אני יכול להגיד לכם שהדבר שקרה לי ישר אה, אחרי שהיא נולדה, זה שפתאום באו לי חומרים ושירים אחרים לראש. כאילו... הגעת אז... למקום אחר, נפתח לפתח אתכם לצד אחר, אחר, כאילו. כן, כאילו, זה היה הזוי. פתאום, פתאום בא לי סטייל אחר גם, שהוא לא בדיוק אני. כאילו, הוא כאילו כן אני, אבל לא אני. הוא הגרסת איקס שלי, כאילו. זה קצת כמו להיות אבא, כזה, אתה יודע, זה פתאום כן? גרסת... כן. כאילו, משודרגת שלך, אחרת. כן. באיזה, באיזה וייב, כאילו, נגיד, מה כאילו, זה שינה? כאילו, אה, הדבר הראשון שקרה זה שחודש אחרי שהיא נולדה, אה, ישבתי באולפן עם אה, גל ג'ו כהן, למי שמכיר, שהוא חבר ומפיק ויוצר העב. תותחל, תותחל. אה, אני מכיר את אייל. פה בפאפה. צריך לעבוד עם אייל. כן, עם אייל ישי. חבר'ה מדהימים. אה, וישבנו ביחד, ופשוט הדבר הראשון שקרה זה שאני והוא כתבנו שיר שנקרא, כתובה בספרים, של אליעד. שאת השיר כביכול כתבנו כאילו לשיר חופה, אבל אני הרגשתי כאילו בכל הטקסט שכתבתי בכלל דיברתי על הבת שלי. כאילו, אמנם יש שם כאילו שיר אהבה לחלוטין, אבל... אז האהבה שלך היא באה ממקום אחר. אבל היא באה ממקום אחר. וגם המטרה שלי היא לא לתת לאנשים להבין על מה אני דיברתי. כאילו, זה לא מעניין אותי. אני יודע שהשיר שלי, אני יודע שהשיר שלי והאהבה שלי היא שלי. זה העניין האישי הפרטי שלי, אבל כשזה הולך למקומות אחרים, הופה, מיקרופון. יש לו כבר התרגשות, שמר... הוא מרביץ תמיכים. <laughs> <laughs> כן. כשזה הולך למקומות אחרים, אז אנשים מפרשים את זה איך שבא להם. ומה שמדהים, זה פשוט הפך להיות שיהיו חופות. מדהים. כאילו... בסדר, חופה זה <laughs> מה שקדם <laughs> לה. כן, בדיוק, <laughs> <laughs> אותי, בדיוק, בדיוק אנחנו כל פעם <laughs> במעגל <laughs> החיים. מה שהוביל. בדיוק. זה מטורף. אז כאילו קורים דברים פתאום הזויים, שאתה לא מצפה, וגם זה... כאילו אין דבר כזה שזה לא מבגר אותך אוטומטית. ואיך הנה. אתה מסתדר באמת עם השילוב אפרופו זה וזה של להיות באולפן מלא, מצד שני יש לך טשתך, יש לך את הקטנה, שאתה צריך אה... כאילו לג'נגל, זה נותן לך יותר כאילו... מטורף, לג'נגל זה המילה. אבל בקטע של זה ינשא אותך יותר ממוקד נגיד באולפן, אתה מרגיש שאתה פחות מאורח נגיד, ואתה על זה כי יש לך את הדרייב הזה לחזור הביתה עכשיו. קודם כל, אני באמת, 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 כמעט כל יום נלחם על זה שאני אספיק לחזור לפני שאולכת לישון. כן, הוא... כי מבחינתי... לא, זה נראה לי דרייב מדהים למשל. הוא אף פעם לא היה מוזיקאי, אבל טיפיקלי, כאילו, של לשבת עד 3-4 בלילה, זה כמעט ולא קורה. לא, אבל יש לו הוא יודע לשבת. חד משמעית, אבל... אבל אני לא מתחיל את האולפן באחת, זה די ג'וב, זה הדי ג'וב שלך שאתה קבעת על זה. ואתה מתעקש לסיים בזמן כדי להספיק להיות עם הילדה בעצם. זה מדהים, אחי. אם אני לא מצליח, אני לא מצליח כי יש תקופות כאלה ויש לחץ, וזה בסדר, וזה מבורך, אבל אם אני באמת באמת מצליח להספיק, אז אני אעשה את הכל בשביל להספיק, כי מבחינתי זה המהות, זה כאילו על זה, בשביל זה אני עובד. בטח. זה מה זה חשוב, אני כל כך מתחבר לזה, אחי האיזון הזה של אני עובד. מקשיב את החלום נכון, שלהם, יש משהו יותר נכון, גדול נכון. מזה עכשיו. ברור. לא, זה גם מקום זה לעשות שאוט-אוט לשני, לאשתו, נכון. שיודעת להכיל את זה, ידעת ברור. תמיד, אבל עכשיו היא... כאילו זה... תשמע, זה... קודם כל, אף אחת לא באמת יכולה להבין נכון. מראש כשהיא נכנסת לקשר עם מוזיקאי. <laughs> מול מה, איך זה להיות להתעסק? זה יודע מה טוב שהיא לא מבינה מראש, נתחיל מזה, טוב? אני יכול להגיד אצלי, בואנה, זה אחלה נושא שלא דיברנו עליו עדיין. נכון. כאילו איך הבנות זוג מרגישות מהזה וזה. צריך לארח גם אותן. כי זה לא רק אתה. אני חושב, אני אגיד את זה חד משמעית פה בשידור, אני חושב שצריך להיפרד כמה פעמים ולחזור כדי להבין מה זה מוזיקאי. וואי. כאילו... שזה קצת כמו קשר עם המוזיקה עצמה, אתה חייב לפעמים לעצור ולחזור. ברור, זה כמו עוד אהבה. נכון. Yani זה... השירים הכי טובים קרו לי מהפרידות האלה. עם, עם כמה ש... סליחה שאני. עם כמה שכאילו <laughs> הפרידות האלה היו להיו קשות וזה, אבל באמת נכון. באו לי שירים מאוד מאוד מוצלחים בעקבות הפרידות. ואז זה גם זה מה שאנשים פנו אליי ושאלו אותי מאיפה הבאת את השירים האלה, אבל פשוט אני פשוט לא יודע. עברתי... כן. פשוט היה לי כיף. כן, עברתי משהו וכאילו... לא היה לי כיף מהפרידה, סליחה, היה לי <laughs> כיף כאילו... היה לי כיף כן. מהסיטואציה שכל כך הרבה דברים קופצים לי לראש. בדיוק. אתה מבין? קטע. בסדר, חבא שלך נושאים אחרים יותר... יותר בועטים. טוב, אני, אני גם ארים פה, כאילו, אני <laughs> לא הייתי במוזיקה, או אם, אם לא היית קיים. אז mm. מבחינתי, עשיתם את, דל... את האלבום הראשון שלך ביחד. נכון. עשינו את הדבר וגם הזה ה... ביחד. היינו, היינו שכנים, הכל, שניים, הכל. מה, זאת אומרת? הכל, כן, מה זה שכנים? רומייטס, אחי, מה זה? לא, גם לפני גם שגרנו, זה... כן, כן, גרתם קרוב? כן. אחי, ברמת השתי דקות. רחוב ליד. וואלה, לא ידעתי. כן, כן, שתי כן. דקות, וזה באמת... כאילו הבית של ההורים שלך ושל... של אמא שלו, כן, כאילו ברמת הדקה. של אולפן שלי היה בממ"ד בבית. כן, אנחנו, באמת החיבור היה באמת דרך המוזיקה, אני זוכר כאילו... עוד פעם, גם באדירה ישנה שם בזה, ביד הע מוזיקה, כי, כאילו. זה, כי זה היה הרבה לפני, ו, ושוב, זה התהדק עם המוזיקה, נכון. ובאמת מהממ"ד בדוד עבידן, okay. okay. <laughs> עד לנחמן ועד עכשיו לאולפן, וטירוף. ועבדת באמת עם הרבה אומנים לאורך הדרך, כמו שאתה אומר, גם פסיכולוג יכול מאוד להתחבר. כן okay. מה, מה אנחנו, מה צריך להגיד אולי לאותם מוזיקאים שלא האלה, בפר... למרות שגם הגדולים, okay. מהשיחות איתם הם אומרים את אותם דברים, ש... okay. אבל איזה מסר היית רוצה להעביר כזה למוזיקאים שהם על זה? שמה, שמה הם רוצים לעשות כדי להצליח? כן. מה הם צריכים לעשות כדי להצליח? כן. קודם כל. יוצרים, <laughs> לא רק מוזיקאים, כי אתה, יש הרבה יוצרים כמוך, <laughs> נגיד, שזה מסלול די דומה ל... אני חושב שאין תחליף ל... להיות בזה הרבה. זאת אומרת, להיות על זה אול אין, כי אם אתה לא אול אין, אתה לא יכול להצליח בזה. כן. <laughs> אני הבנתי את זה מיד אחרי הצבא, שאם אני לא עושה את זה בתקופה שאחרי הצבא במקום עכשיו לטוס ולבלות וחופשות ודברים האלה, שיכולתי לעשות את זה, mm -hmm. אמרתי שאו שאני עושה את זה עכשיו, או שאני מגיע למצב שאני אהיה בגיל שאני היום, בן 31. וזה עדיין תחביב ולא התפתח. וזה, וזה... תחביב פה ושם, וזה סבבה ונחמד לי, ואני עובד באיזשהו דיי ג'וב כאילו שהוא בסדר, אבל אני לא נהנה ולא כיף לי בחיים. זה עדיין נשאר בגדר התחביב, אבל זה לא במקום ש... שזה הדיי <ש> ג'וב שלך בעצם. נכון, בדיוק. ואני חושב שפשוט העניין הוא בעשייה כל הזמן, ובין אם זה ליצור הרבה חיבורים, אבל המטרה העיקרית העיקרית היא כל הזמן לנסות להוציא, גם אם זה לא מרגיש שזה מספיק מוכן. להוציא החוצה. להוציא החוצה. לשחרר ולהיפרד לפעמים משלבים. הבעיה הכי גדולה של מוזיקאים זה שהם לא יודעים לשחרר דברים. נכון. זאת אומרת, לא יודעים להוציא את זה החוצה, הם יושבים באולפן, עושים, ואיפה שזה נתקע בשולחן וזה לאו דווקא עניין כלכלי, וזה לאו דווקא עניין של... אני מניח שלרוב זה פסיכולוגי מעבר לכלכלי. בטח. כן, כן, זה הרבה פסיכולוגי, כי בסוף מה שיוצר את הלחץ הזה, זה שהוא שרואים הצלחה של זמר אחר, ואומרים, אני לא אגיע להצלחה הזאת. אני לא יכול להיות... אז למה בכלל לעשות? אבל, המטרה היא שהזמר הזה, הוא כאילו לא הגיע כי מישהו שם עליו עכשיו מיליון שקל. נכון. הזמר הזה נכון, <אחולים> וכתב, ואיבל, לא ואיבל עושה את זה כל היום, כן, אז איך שאתה רוצה. כן, ככה מסתכלים כאילו על אחרים, וזה מה שהם, זה בעצם... ברור, <ואו> ה... זה, <שפה>. זה מוריד <אז> להם את הביטחון واיי. באותו הרגע. אני חושב שהשור על אמנים כאילו מאוד גדולים, שבסוף מתנהגים כמו... הוא פשוט אומר לעצמו אותו אמן, אין לי טיקטוק כמוהו, אין לי אינסטגרם כמוהו, אין לי רשתות חברתיות כמוהו. אגב, זו שיחה שאנחנו, עוד פעם, שמענו אותה. מ, מ, משמות מהחי... כאילו, אני כן, מניח, כן, כאילו שכולם מרגישים כן, ככה, אבל כן. ש... מטורף. אתה, אתה גם שומע את זה ברור מהחבר'ה בתחילת הדרך וזה, ואז אתה אומר, אוקיי. לא, וזה אתה כבר, אתה כבר, אתה כבר מצפה, אבל מהאומנים המוכרים... כן, אתה עדיין שומע את זה שם. איזה קטע זה. שזה... האמת, זה... אותי זה דווקא מאוד מנחם שכולנו אותו דבר בסוף. חלק מח... לקחו <חוזל> את זה למקום יותר, אבל <חוזל> בסוף זה כולם... זה מחלם... אני חושב שהבעיה הכי גדולה זה של אומנים שהם צעירים ורוצים להצליח בזה, שזה מנהל אותם. ברגע שזה מנהל אותך המחשבה... כן. מה, לא, המחשבה אתה... של רק להצליח בכל מחיר כזה, כאילו? המחשבה של אני רוצה להיות זה, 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 זה כן, וזה כן, וזה. כן, כן, אתה כן. אתה נלחם כל היום בלהיות זה וזה וזה, אבל, לא אתה, אבל אתה לא תהיה, כי אתה לא משחרר דברים כן, החוצה. אתה, אם אתה לא את לעצמך להיות אתה, אז איך, אין מצב שתהיה כמוהם. אני, כי, אני גם נכון, לא חושב שזו ציפייה... נכון. עוד פעם, אני, עוד פעם אני, אני תכף אשאל אותך גם על התעשייה המקומית, mm -hmm. אבל אני לא חושב שזו ציפייה הגיונית שמישהו ירצה להיות כמו. כי אתה לא תהיה כמו אותך. אגב, אני אף פעם לא כמו. לא יודע כמה זה עזר לי, זה הגישה שלי, אבל כאילו לא אם אני רציתי להיות כמוני, אני יכול לקחת השראה, נגיד, מאוד אהבתי מה שרן דנקר עשה, אמרתי, וואלה, זה מגניב מה שהוא עושה, אני אקח כן. ממנו את האלמנט הזה והזה. השראה זה מה שהוא נכון. יוכל, אבל אתה אבל לא... אבל אני לא רוצה להיות מישהו אחר, כי לא כאילו... אתה לא שם את עצמך במשפט אחר. לא יכול להיות, אחרי. גם הייתי רוצה, אני או... אני. נכון, כאילו. אבל זה מה שאני חושב, הוא נותן לך את הדרייב עוד פעם, לקבוע עוד ולהמשיך לרוץ, כי אתה לא אומר, טוב, שמח, אני... כי אליי. זה בסוף נורא חלול. ההישגים, נקרא לזה ההישגים שאתה רואה, אתה גם לא מכיר את הסיפור אחרי זה, כמו שאלון אומר. אה, הוא להיט, אתה יודע כמה הוא עבד? גם ההישגים האלה נורא רגעיים, כאילו, זה לא עסק שנמשל איתך עכשיו עשר שנים. זהו, אתה לא אומר, עשיתי להיט מדינה, אתה הולך כל היום, עשיתי להיט מדינה. זה בדיוק זה, זה לא ככה, כי אנשים כבר במקומות אחרים בראש. בדיוק, גם כמה אומנים באמת מוכנים לרגע שזה יתפוצץ. כי ברגע שזה יתפוצץ, מה עשית אחר כך? זה לעבוד עוד יותר קשה שיצאו עוד כמה דברים. איזה קו סביב זה, וזה פתאום... ואז החוסר ביטחון עוד יותר מתעצר. וואי, מה אם אני לא אצליח להיות כמו ש... מה אם אני לא צריך להתעלות על מה שעשיתי קודם? לא פשוט. וזה מלחמה עוד יותר קשה. עכשיו, השאלה היא אם האומן מספיק חזק כדי לעמוד מול עצמו, לפני שהוא מסתכל על הקהל, ולהגיד, אוקיי, אני יודע שאני אעשה מוזיקה טובה ואני אוציא אותה, מה שיהיה יהיה, או שהוא יגיד, אני בחיים לא אתעלה על מה שעשיתי קוד ואז אתה רואה שזה מנהל אותו, ובסוף זה... זה מנהל אותו, בדיוק. וזה המנהל הכי גרוע שיכולת לומר. וואו. זה לא מנהל טוב. תמיד זה ככה, השדים של עצמנו תמיד יותר גרועים מכל ביקורת. וואו, וואו. זה בטוח. בוא נדבר קצת על התעשייה המקומית. כן. מה דעתך? אתה מתנהל בתוכה, ו... מאיזה בחינה? זו השאלה, יש כל כך הרבה בחינות. כאילו, על איזה אספקט אתה רוצה שאני אתמקם. קודם כל שאלה אם יש מקום לכולם. זאת שאלה אחת. כן, ברור. יש מקום. ברור, הנה, יש פה גם. תביאו כיסאות. תביאו כיסאות, שבו. חדר גדול, כן. כן, ברור שיש מקום. תראה, כן, אנחנו מדינה קטנה. למרות שזה מעניין, כי אנחנו כבר לא מדינה כזאת קטנה באוכלוסייה. עשר מיליון אחי זה כבר לא כזאת קטנה. אבל אם אני מסתכל עכשיו רק על הבידור ועל אומנות, אנחנו יחסית מדינה קטנה. נכון. ההצלחות שלנו קטנות, האומנים שלנו לא נשארים להרבה זמן, ואם הם נשארים להרבה זמן זה הישג מטורף. נכון. נכון. שלעצמו. כן. אז גם מבחינת הז'אנרים, מבחינת הטקסטים, אתה יודע, כאילו, שמה, הדברים הולכים אנחנו... לטיק טוק, הדברים, זה מאוד עולמי, אני לא אומר שזה לא, כן. גם בעולם זה ככה, פשוט נכון. פה, מרוב שזה מצומצם. נכון. אנחנו גם קצת קיצוניים פה בכל דבר, אז... אני הולכים... חושב שמעתם את זה מיליון פעם, אבל היה, היה פה כמעט עשור של מוזיקת פופ שנורא שלטה. Uh, נראה לי דיברו איתכם על הדברים האלה, אני מניח. היה פה כמעט עשור של מוזיקת פופ ששלטה, של רגאטון, של דברים שבאמת באמת עבדו בעולם, ואנחנו היינו בדיליי, ותמיד נכון. יצאו אחר כך. נכון. עכשיו מה שקורה זה שדווקא בעיניי יש איזושהי חריגה מכל הדברים האלה, וניסיון להביא קצת אמנות ואיכות טיפה חזרה. למה? כי בסוף... Uh, כשאתה נותן לקהל כל כך הרבה לאכול ג'אנק פוד, הוא כבר לא ירצה את הג'אנק פוד. נכון. אין mm -hmm. מה לעשות. וזה קצת מה שהרגיש בשנים האחרונות. הוא רוצה לחזור מהאכול המבושל של, של אימא שלו. אתה מרגיש את זה גם עם האומנים שאתה עובד איתם. מאוד. שהם את פעם היו אתה... מבקשים לך אתה... בוא תעשה לי להיט כמו זה וזה, זה לא. הפעם זה בוא תעשה לי שיר. לא, לא הם לא היו מבקשים ממני, הם פשוט היו פונים למי שעושה את ההיטים האלה של החפלות. את הפס איצור של הזה, ובוא תעשה לי <חפלות>. עוד פס איצור האמת השנה... שאני גם מרגיש שזה מגמה עולמית, כל הקטע של האלבומים למשל. ברור. נו, הנה, השנה... זה... אז גם בזה אנחנו מושפעים. השנה נכון. דיברנו הרבה ברור. במהלך הפרקים האלה, כי באמת מגיע... אנחנו בתקופת האלבומים. אלון... אלון הוא אחד באמת מהאנשים שאמונים כזה על האלבום של פאר השנה, נו. שבאמת... אני לא יודע איך הוא לא זכה באלבום השנה, אבל כאילו... האמן יש לזה פחות משמעות. בסדר, הוא קיבל פרס יותר חזק, שזה הישג של פרס עכו"ם, שזה בדיוק. והקהל בסוף מצביע, אחי, ברגליים ובזה. ברור, אתה רואה את זה בפרס. אתה הרגשת שם איזשהו שינוי, לא יודע אם ספציפית אימפר, אבל את השינוי הזה של האומנים ברצון להביא משהו יותר איכותי גבוה? אני חושב שהתחלתי להרגיש איזשהו שינוי לפני שנתיים, שינוי קצר, קטן, שהוא כאילו נפסק מהר מאוד, כי אנשים נראה לי פחדו מזה, נבהלו. כן, כזה וואו, איך הקהל הגיב וחזרו ישר לבסיס שלהם. ואז חזרו רגע <laughs> עוד פעם לבסיס של הפופ, אמרו, אוקיי, אנחנו בוא נלך <laughs> על בטוח, כי זה מה שאנשים כן, רוצים בחוץ. כן, זה עובד, זה ייתן לי את ה... <laughs> ואז עוד פעם היה ניסיון חזרה על השטח עם הדברים האלה. ואני חושב שנגיד אצל פאר, אז מה שראיתי זה שפשוט קלטתי שלאט לאט ההופעות עולות מכמות האנשים שהיה קודם, הם, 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 זה לא עולה, כמות, לא עולה כמות האנשים, זה פשוט נהיה כאילו אנשים עומדים עליך. זה נהיה מטורף. כאילו, אם קודם עמדתי ומחאתי כפיים, עכשיו אין לי לאיפה להזיז את הידיים שלי. <מח> זה ברמה כזאת. הרגשת את זה כזאת. ממש פיזית, כאילו. כן. הרגשתי את זה פיזית עוד לפני שזה הפך להיות אלבום השנה. הרגשתי את זה כשזה עוד היה... <מח> וואי, בסינגל זה... בסינגל שניים <מח> שלפני <מח> האלבום. כן. זה אבל נראה לי אלבום הזה הכי טוב היה גושפנקה. רדיו שטח, אחי, אפרופו. כן. אז זה השטח, זה המדעד הכי טוב בסוף. אני גם יודע את זה. אתה רואה, אנשים בהופעה, זה תמיד, יש לזה הרבה יותר ערך מאשר איזה כמה מאות אלפי צפיות ביוטיוב. ברור. אגב, מי שנתן את השם הזה רדיו שטח לאלבום זה טליסמן. שזה היה המצאה שלו. גדול. שזה ממש יפה. שזה ממש מתאר את הדרך של... הביא את זה בול. נכון, נכון, ממש. פאנץ' יפה שלו, מה שנקרא. שבכללי לא היום, תראה איזה יופי אפרופו אני בא. לא דיברנו על, דיבר על, דיבר. דיבר. על פאנצ'ים בכלל, בוא'נה, אני... לא, מש... לא, אחי, אנחנו לפני פרקים, אני אספר פה איפה הקיר <laughs> הרביעי, <laughs> אנחנו פורקים את כל ההייט שלנו, hate cast מה שנקרא, ואת כל השטויות, משחקי מילים, כדי שבפודקאסט... כן, <laughs> <laughs> שבפודקאסט, כן כדי שיישאר זמן <laughs> בפודקאסט לדבר על דברים... לא, כדי שאנשים יוכלו להבין מה אנחנו רוצים מהם, כאילו, <laughs> <laughs> <הם, laughs> כי אם נשאר בשטויות, אחי, אנחנו יכולים לעשות עונה שלמה. לא, אתם לא יודעים. בין אני... השאר, אתמול כן, שהייתי אצלך, כן. איך יובל אמרה יש עוד אחד כזה? נתתי שם ווא. איזה פאנץ'. כן. כן. וכזה, יש עוד אחד כזה? וואו. <laughs> וואו. <laughs> אנחנו, אנחנו תמיד היינו מטומטמים בעצם, כאילו דיברנו כמו מטומטמים. כן, אבל אני חושב שבסוף הטמטום הזה, זה מה שהופך אותנו למוזיקאים. נכון, זה, זה היה יצירתיות, ה... זה בדיוק אותו מקום כל, במוח. כל המוזיקאים פשוט... הם שרוטים הם, בראש, הם, הם שרוטים בראש באמת, ואתה, הם שרוטים כמו פש... ואני חושב שיש עולם שלם שלהם. בתוך המוח שלנו שאנחנו עוד לא יודעים עליו, mm -hmm. וכנראה ייצאו עוד פאנצ'ים מטומטמים עם הזמן, וזה רק יחמיר עם הגיל נראה <laughs> לי, ובדיחות אבא מגבירות עוד בטא. יותר, עכשיו <laughs> אתה אבא אחי, ש... ש... אתה טייטל, זהו אתה יכול, <laughs> וואי תכלס, <laughs> מה זה <laughs> עושה בעצם, זה משדרג לך, וואי וואי דולב אני, אני מפחד מהרגע שלך, אני קודם כל מרגיש מוכן. אחד, אני מרגיש מוכן, יובל בלי לחץ, אבל אני באמת אומר, כאילו, מה קורה כאילו... רק על תעשיילת של אבא, סבבה? כבר היה. לא, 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 לא. צריך... אני חושב על רעיונות... לא, לא. הבדיחות אבא פשוט הן הרבה יותר כאילו בוגרות ומסודרות. אתה מרגיש שזה יותר טוב עכשיו? כאילו שזה... זה פאנץ' שדוקר לשנייה. כן. <laughs> יופי, ביי. ומצפים לא... לך, אתה אומר, זה אבא, זה סבבה, זה ההומור. כי... ברור, זה... ברור, מדהים. לגמרי. <laughs> אני חושב שזה משהו שמאוד אפיין, <laughs> נגיד, את הדירה בנחמן, שכאילו, <laughs> כן. <laughs> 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 אנשים היו מגיעים, סשן ראשון, מטושטשים. <laughs> <laughs> לא <laughs> מבינים <laughs> כאילו מה <laughs> אנחנו <laughs> רוצים <laughs> מהחיים <laughs> שלהם, ואנחנו <laughs> <laughs> גם... אנחנו בהתחלה, אתה יודע, לא יורים את כל הפאנצ'ים ומתחילים ל... על כל משפט. ברור. ולאט לאט הם מכירים אתכם, אז אתם מרשים לעצמכם. חד משמעית, אתם... בצורה די... אני תמיד הייתי בפאנצ'ים, אז זה היה להרגיש לי כאילו טבעי. אבל מהאאוטסיידר כן. שבא, כן, זה יכול להיות קשוח. כן, כן. זה יכול להיות באמת ב... היו, היו הרבה רגעים של תהיות של... מה? אנשים נעצרו. אבל נראה לי זה פתח אותם לגמרי, נגיד זה שובר את הקרח, בטח עם אמן שאתה לא מכיר. יש מוזיקאים שממש הצליחו בעקבות זה, אגב. אני בטוח, כי בא בן אדם, הוא מקבל חוויה, ויש מוזיקאים שלא שמענו מהם מאז. הגיוני. אז לכל אלה שלא שמענו מהם מאז, תבינו שזו הבעיה. תבינו שהבעיה היא בכם, בעצם. כנראה. מה, אני יכול להגיד כאומן, זה בדיוק מה שדיברת על פסיכולוג וזה, זה ה... אתה בא לעבוד באולפן, בלחצים וזה, וכשאתה פתאום זה משחרר וזה מוצא לך להיות יותר אותנטי בעצמך, אני מניח. מאוד. מאוד. חוץ מלהפסיד בפיפא לפני. חוץ אני חושב, אני חושב, אני אגיד לך משהו כזה, אני אגיד לכם משהו כזה זה וזה. באמת, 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 רוב האנשים שעבדתי איתם מאז ועד היום, כולם אומרים לי, איזה כיף זה לעבוד עם מפיק, שהוא גם... הפך להיות חבר שלנו עם הזמן. באמת, באמת, וואי, באמת. וואי, האמת היא שאתה זה דוגמה קלאסית. נכון. אתה רוב החבר'ה שהפקת את החבר שלהם. כן, כאילו, באמת, באמת. זה באמת. קורה אישי, לא ברמת חבר, אלא חבר. אני אל חבר. חושב אבל שזה מה שגם מוציאים מאיתנו אוטומטית מוזיקה טובה יותר. כאילו, אני יודע גם שלאורך הזמן, אותם אנשים, אנחנו נעבוד ונעשה עוד דברים ביחד. זה לא יהיה שיר שניים ובזה נגיד ביי. שמע, וזה כימיה וחיבור של הרבה זמן, בשנייה אתם מוציא עם בן אדם שאתה מכיר, אז יש לזה גם בטא. הצדקה מקצועית מעבר לחברית. נכון, נכון. יש בזה היגיון עסקי, מעבר ל... אה, מגניב, אנחנו חברים, זה גם עוזר למוזיקה להיות יותר טובה. חד משמעית. ברור. זה, חד זה, משמעית. גם, זה גם הופך, גם אתה הופך את המוזיקה ליותר טובה, וגם אני חושב שכולם מבינים שהם באו לאותה מטרה. זה לא שיש מפיק ואומר, אני אעשה ככה וככה וככה, כן, אף אחד לא ראש קטן, כי לא נעים לו לאכזב עכשיו את בדיוק, אין התנגחויות, יש הבנה, כל אחד מכיל אחד את השני ומבין, הוא יודע מה אומר, הוא יודע מה אומר, ואז... מה, הדור החדש של המפיקים והכותבים, בדיוק מה שאתה אומר. שאתה חלק ממנו מן הסתם, אני חושב על מי הצליחו בשנים האחרונות. כן. נגיד דולי ופן. וג'ורדי, שאתה יודע גם את החבר'ה שלו, את כן. שמעוני ואת רון ביטון, זה, כן. זה חבורות כאלה. נכון, זה מאוד... זה, זה מאוד מאוד חבורות, וזה גם חבורות עם אופי מאוד שונה זה מזה. בטח. אבל אני חושב שהקסם הוא שכולם הופכים לאיכשהו להיות משפחה. ועצם זה שיש משפחתיות בתוך המערך הזה... אנשים זה רוצים להיות שטע... חלק מזה גם. נכון. <אנשים> מה, זה גאוני, אתה את מושקע בזה, פתאום שאכפת לך. אתה תעשה את זה מכל הלב. ברור. בטח. ואז הסיכוי של זה לעבוד יותר גבוה, כי כל המעורבים בדבר הזה נותנים את הנשמה. ברור. זה מעבר לרק עבודה. נכון. בטח. זה הגיוני. זה, באופן כללי, מי שנכנס למוזיקה צריך לדעת שאם הוא בא לעבוד במוזיקה, הוא צריך קודם כל לתת את הנשמה שלו ואת הלב שלו, כי אחרת הוא לא יכול לעשות כסף ממוזיקה. נכון. כי כולם יודעים כמה זה קשה לעשות כסף ממוזיקה. בטח. מאוד. זה עסק... אחד הבעייתיים, נראה לי שקיים בארץ ספציפית, כי בעולם הוא מניב כסף בצורה אחרת. נכון, דיברנו על זה בדיוק, ששווקים בארצות הברית, אירופה, זה קהל גדול, להיט אחד, מסדר אותך. נכון. פה צריך לעבוד כל הזמן. אתה יכול גם להתפרנס מפסטיבלים, אתה יכול להתפרנס אפילו מסינגלים קטנים ברדיו, הקהל הוא יותר גדול, יש יותר... נכון. מה, אחת הבעיות במוזיקה, אלה גם אמנים מאוד מוכרים, אתה בטוח תזדהה עם זה שאתה עובד עם אמנים האלה, שגם כשיש כסף גדול, זה לא יציב. אלבום אחד מצ אין לך, כמו במקצועות במס... אחרים, יש לך את המשכורת שלך. אתה יודע מתי אתה מתחיל ואיך אתה מסיים. פה זה הרפתקה. השיר הזה תפס, זה פתאום... רווחים מטורפים. נכון. כן. פתאום לא תפס שנה והשקעת כסף, פתאום זה לא רק רווחים על ההפסדים, אני זה, חושב זה... שזה היופי, מטוטלת. שכל, אני חושב שזה היופי, כי כל המוזיקאים נמצאים באותה סירה, לא משנה בכמה אתה יותר מצליח או פחות. נכון. ופחות. אנשים נכון, חושבים נכון, שמוזיקאי נכון. מצליח, הם לא מבינים שגם לא מבינים שם, הוא חייב להיות בהוצאות מסוימות, בשנה של אלבום הוא יופיע פחות, אז יהיה לו פחות. זה, זה משתנה, זה כמו שאתה גם, אתה משדרג את האיכות חיים שלך, צריך עכשיו לא להאזין לנו לתוכנית, מה זה חסר? סתם, אנחנו משלמים בזמן. תאזינו, תאזינו, אין פה הרבה כסף. אם הם כבר מאזינים, שיאזינו יחד עם מביטוח לאומי ועם העם. איך סלחו לנו? זה השותף השקט, אחי, שיש לכל עצמאי, שאף אחד לא... שלושה שותפים, למה אחד? שותף? לוקח חצי, מה? אני לא הייתי קורא לזה שותף. זה מה שנקראים אותו שותח. שותח, שותח יקר, כן. שותף שלא עוזר הרבה, אבל לוקח הרבה. כן, וזה גם חלק מהקטע. כן, מרקטה. זה מבאס, כאילו, אנחנו נמצאים במדינה שגם ככה קשה לחיות בה. יש פה שכירויות גבוהות, יש פה משכנתאות גבוהות. ולגדל ילדה, אתה יכול להגיד לנו כמה הוצאות זה? זה הוצאות מטורפות. אני עם ילדה אחת, ואני אומר, כאילו, אנשים שנמצאים עם שניים, שלושה, כמה הם מוציאים? מטורף, משוגע, במה הם עובדים, כאילו, מה עושים, כן? נכון, עובדים, כמה עבודות עובדים, כאילו, בשביל להגיע למצב שמצליחים לעמוד בזה, וגם איכשהו להשאיר מתוך זה משהו לחסוך, כי בסוף, אתה יודע, אנחנו צריכים משהו בצד. משהו להישרדות, rיני דיי משהו ליום הגשום. ברור, ויהיו פה ימים גשומים, כי אנחנו במדינה משוגעת. וואו, יום גשום בסוף. אנחנו במדינה באמת מטורפת. אנחנו לדעתי גם שבוע הבא בימים גשומים כבר. זה מה, זה מה שאמרו בתחזית? אמרו בתחזית, כן. די. יש את המשפט האדם, שמור ששקל שחור, גרוש לבן ליום שחור. נכון. גרוש לבן ליום שחור. מאוד, מאוד. מה עצמאי, שלי, כן, גרוש לבן ליום שחור. אבא שלי עוד לפני שהייתי עצמאי, אמר לי. ישר אומר לכם. רק נולדתי, הוא אמר, לשמור. אחי, עצם המשפט, גרוש, מי יודע מה זה גרוש היום? המשפט הראשון שלי היה גרוש. סתם. הדבר הראשון שאמרתי. הראשונה שאמרתי זה אבא? גרוש. רגע, לקראת סיום. כן תשמע, הזמן עובד פה עוד מהר. שם, אין הארכת זמן, תוספת זמן. זמן, משהו. ת... אני אדאג לך, נרשום לך אנחנו נדאג לך להארכה. בסדר, אנחנו נדבר עם השופט ונעשה פה איזה משהו. <laughs> כן, אתם <laughs> רוצים <laughs> לעשות את זה פרק 18 וחצי? <laughs> כן. בטח. <laughs> כן. כמו 38, 18. בואנה, זה, זה פרק חוקיות, כאילו, אנחנו <laughs> עכשיו... חוגג חוקי, הפודקאסט שלנו לא יכול לשתות אלכוהול, ואנחנו שותים קפה בפרק הזה. איזה <laughs> זקן. <laughs> לא, אמרנו מוד אבא כזה, וזה לא ניפול עליך עם וויסקי וזה. אבא. ברור, אבל גבעתיים גם מבגר אותך באיזשהו מקום. כן, רק אוטומטית. המילה גבעתיים זה מבגר כבר מבגר אתה מבין? כבר אתה מרגיש יותר בוגר ממך כשאמרתם אתה אומר גבעתיים, צ'ק, ו... זה... שיער הלבנה. <laughs> לא, <laughs> גל... <laughs> כן, האמת שכן. קם בשבע, אחי, הוא עלה לכישון בשתיים עשרה. אני גם <laughs> בבורגנות, <laughs> בסבבה לגמרי. אני, אני גיליתי את זה איתכם, האמת ש... טוב, אתה מאז תמיד הייתם תורם מוקדם, אבל אלון, במיוחד בשנים האחרונות, זה כאילו... מאז שהוא היה בבטח. אחי, אתה מורה, בסוף. בסדר, אז אני תמיד קם מוקדם, אבל פתאום יש לי אפשרות לדבר עם אנשים בשבע וחצי בבוקר. כל בוקר באיזה שמונה כזה חפירות. זה הולך רחוק, אני כבר בחמש זמין. טוב, אחי, אתה בוא. אני אדביק את הפער. אתה יודע כמה זריחות ראיתי השנה? האמת שזריחות זה דווקא, טוב, בסדר, בוא נראה את זה. מה? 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 אנחנו ניתן לך הערכה. טוב רגע, אז השאלה שלי אחרונה. אני מעריך אתכם על זה, כן. תודה רבה. נו, זה לא היה כל הפרק. טוב, השאלה שלי, אחרי שכבר הספקת ניים דרופינג, באמת, מכולם, כולם, כולל גם בר אלפנדר ודולב וזה. וזה שלא ציינו בסוף. וזה שלא ציינו בסופו, כן. שהוא יבוא לפני כדי שלא נהרוס את ה... בדיוק. מה עוד היית רוצה להגשים? לא הייתי אומר עכשיו 20 שנה קדימה, בואו נגיד שנה קדימה. אני חושב שהיעד הבא שלי, מעבר לזה שאני מפיק כאילו באופן כללי ויוצר, אני חושב שאני כן רוצה להתעסק עם הזמן, למרות שזו עבודה מאוד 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 קשה, בלהפיק מופעים. אני חושב שזה השלב הבא. מוזיקלים או לאו דווקא? מוזיקלים. אני לא יודע אם זה בשנה הקרובה, בשנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, עשרים, לא יודע. אני כן יודע שזה משהו שמבחינתי הוא הנקסט לבל. אני כן אמשיך ליצור, כן אמשיך להפיק כמובן, כי זה, זה החיים, ובשביל זה אנחנו גם כאן בפודקאסט. בוודאי. נכון. אבל אני חושב שזה אחד היעדים הבאים, ואם לא זה, אז לנסות להחדיר מוזיקה בצורה מסוימת לחוץ לארץ. שזה <אז> נרים גם לכם שעשיתם משהו מגניב נורא כזה. נכון. נכון. <אז>, אתה מספר על זה? בק... תראה, בקורונה, בקצרה <laughs> בוא נגיד במילה אחת, קורונה. הקורונה, <laughs> הקורונה, אנחנו היינו תקועים בבית, ואתה יודע, מלא עבודות התבטלו לאלון. סגרים. סגרים, אנחנו באמת, וכבר באיזשהו שלב פשוט אלון הגיע איזה יום, והוא אומר, שומע, בוא, בוא, חייבים לעשות פה איזה משהו אחר. נכון. ופשוט התחלנו לשבת ולכתוב באנגלית, <laughs> ומצאנו, בואנה, זה היה אתגר מטורף. כן, אבל... מה, אבל... כמה שירים יצאו מזה? איפי שלם. שלושה, אבל לא... לא, אבל בוא, כתבנו איזה עשרים שירים לדעתי. כתבנו איזה עשרים היה לכם עם 20 עשרים שירים, והיו... עם דורל גם. היו המון שגם לא יצאו, המון, המון שלא יצאו, אבל באמת היה כאילו איזה משהו, וואי, גם בסינרגיה הזאת, מטורף. בוא'נה, זה היה נשמע שונה לגמרי ממה שאתה עושה בעברית. לגמרי. זאת אומרת, זה פתח אצלך איזה לגמרי, קודם כל זה משהו שתמיד היה אצלי פשוט... לא היה לי את הזמן ואת הזמרים ואת האנשים סביבי שיכולת לא ליצור איתם, כן. כי זה... לא רק שזה לא השוק הזה, זה גם אתה צריך לבוא במוד אחר. אתה לא יכול לעשות את מה שאתה עושה בארץ ולעשות נכון, תוך כדי את נכון, זה. נכון, נכון. זה לא קשור. זה לשנות איזה... זה לעשות סוויץ', והקורונה נתנה לך את האופציה לעשות סוויץ'. כי הכל עצר, אז אמרת, יאללה, יש לי זמן להיות רק בזה שנייה, כמה חודשים. מה זה, יכולנו להיות על זה עכשיו שלושה חודשים בכיף. ובתקופה רגילה, המצב שאתה עובד בזה, כאילו. כן, זה פ מהלימון לימונדה, ובואו נעשה את הלימונדה הזאת כמה שיותר טעימה. ואני חושב שהבנו פה חברים מאוד יפים. אני מאוד אהבתי מה שהוצאתם שם, ואני מאמין שזה יבוא באיזשהו שלב, אפילו יותר מזה, ואני מאמין שגם אנחנו נגיע לזה יותר מתוחכמים. בטח. שמע, זה להיכנס לעזוב שוק חדש, צורת חשיבה חדשה, זה לסוג של התחיל מאפס, למרות שיש לכם רקורד ועשית, אבל יש הרבה ישראלים שהוכיחו שזה לא באמת... Ze, זה לא פסגה גבוהה מדי לטפס עליה. אני לא חושב בכלל, ואני חושב שלגמרי אני רואה אותך ואת הדברים שעשיתם מגיעים לאלה קהלים האלה, כי זה פשוט טוב, אתה יודע, זה לא... זה יכול לקרות. זה יכול לקרות. לגמרי. והנה, אנחנו בשעים האחרונות רואים מלא אומנים ישראלים שעשו את זה. נכון. פעם אני לא היית שומע הרבה, היום יש לך... נכון, היום יש מלא מלא שמות. העולם נפתח. זהו, כולם מכירים נוגה ארץ וזה, יש לך את קיימה שהוא מטורף, הבן של טולדנו, ועוד חבר'ה שעושים דברים, דניסלו לא חסר. ברור, ברור, יש לך מלא, מלא מלא, שאת עומר פדי, שמצליח בטובה. וואי, זה מטורף. עולה שטולארצ'יק, שהוא בלהקת אינדיה אחת הגדולות באירופה, כאילו, ביג דיף, כאילו, איזה חולה. מטורף. יש מלא מלא מלא, ואני חושב שהדבר הכי חשוב, כמו שאמרתי על מוזיקה בארץ, זה לא לפחד מלעשות, ולא לפחד מלשחרר ולהוציא. גם אם זה אומר שאתה מפיל את עצמך, או מראה את עצמך קצת יותר חלש באיזושהי צורה, זה לא מעניין. אני כן. כל כך מסכים איתך, כי אחי. כי המשפט הכי נכון, שתמיד תמיד תמיד אומרים לנו בכל שלב שמתעסק אה, באומנות, זה רואים רק את ההצלחות שלך ולא את הכישלונות שלך. <מח> זה, זה כל כך נכון גם. וזה באמת זה. לא, כי גם אתה ככה מתפתח. כי נכשלנו אם אין פידבק, מיליון פעם. אם אין פידבק, אתה לא יכול גם לדעת. אתה לא יכול לדעת. <מת> אני אגיד הרבה פעמים, <מת> ואני שהוצאתי <מת> דברים בדיעבד, דור המבול, לא משנה מה, אני שומע, <מת> אני אומר, הייתי <מת> עושה את זה אחרת, אבל אז... זה הכי טוב שעשיתי, קיבלתי פידבק מסוים ומזה התפתחתי, אם לא הייתי ברור. מקבל את הפידבק, מה הייתי יודע? הייתי עושה אותו דבר ברור. כל הזמן, ברור, כי אין לך את ה... גם... זה השיעור גם... שלך. נכון. זה כמו להופ... לעשות חזרה ולהופיע. לא, נכון. לא להוציא זה לעשות חזרה, זה לא להופיע. נכון. כמה נכון. אתה יכול ללמוד מחזרות, נכון, אתה לא נכון. באמת לומד נכון. מחזרות. נכון. כי בהופעה יש את התרגשות ואתה שוכח וזה, נכון. זה לא נכון. קורה בחזרה. באולפן נכון. זה לא קורה עד שאתה לא מוציא ואתה חוטף את ה... ברור. חוטף את הביקורות. כן, בדיוק. אם אין ביקורות זה גם לא טוב. לא, בעידן של זה היה, לפעמים זה צריך קורה. צריך את הג'וס הזה. זה בטוח. אם לא מקללים אותך קצת בטיקטוק, זה לא... <laughs> <laughs> חברים, חברות, זמננו תם, בואנה, אלון פרץ, יאללה, אח שלי. יאללה. לא הספקתי להגיד כל הבדיחות שהיו לי. <laughs> אנחנו, תראה, <laughs> בעונה הבאה... יהיה הבא, פרק, אחי, עונה הבאה, פרק אנחנו בדיחות. אנחנו מתקרבים לסוף העונה. אה, יופי. אז אתם רוצים לצלם אחרי זה פספוסים? בטח. יופי. אבל אנחנו נפספס את הצילום, ואז... בדיוק. אז לא. ואז אנשים לא... אז לא. אז המון תודה, אח שלי יקר, איזה כיף שבאת. תודה לכם, היה לי כיף ממש. כיף שזה קרה, תודה, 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 תודה. אל תברח לפני תמונה. נכון. ואנחנו נודה... נגיד תודה טריו. בטח לגיל דה טיל. גיל דה טיל פה. דה האוס. טריו. ואתם מוזמנים כמובן להאזין לנו ולשמוע. ותודה לך. חי פרקים. חי פרקים. חי פרקים. אז תודה לכל המאזינים והמאזינות שהיו איתנו. אתם יכולים לצפות בנו ולשמוע אותנו בכל רשתות הסטרימינג. היה נחמד אם השידור היה נגמר בחי חי חי כן, אני עוד חי. עוד לא מאוחר. תודה לבר אלפנדרי. תודה לך. תודה לפרנקל. ועכשיו נשיר חי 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 ויום הולדת שמח לאלון פרץ. יאללה. יום הולדת היום יום הולדת היום יום הולדת לאלון. יום יום זה הסיום, כאילו. זה וזה. זה וזה. זה וזה. עם גולי פרנקל ובראל פנדרי. פודקאסט לאנשים. שעושים גם מזה. וגם מזה.